סימן תוף ריש עין גימל סעיף א' באמצע הסעיף, ונויגים להדליק נר נוסף כדי שאם ישתמש לאורה יהיה לאור הנר הנוסף שהוא אותו שהודלק אחרון. כלומר, הדין הוא כמו שהתבאר בשיעור הקודם שאסור ליהנות ולהשתמש לאור נרות החנוכה. המשנבור הליל בספקות נחס הביא בזה שני הסברים. ההסבר הראשון, לכן אסור להשתמש וליהנות לאור נרות החנוכה כדי שיהיה ניכר שהוא נר מצווה כדי לפרסם הנס. טעם נוסף מביא המשנבור, כיוון שעל ידי הנס שנעשה במנורה תקנועה, לכן עשו את זה חזל כמו מנורה שלא משתמשים בכלל. על קולפונים אסור להשתמש וליהנות לאור נרות חנוכה. מהאיתיים כתוב בשולחן ערוך שנוהגים להדליק נר נוסף כדי שאם ישתמש לאורם התשמיש יהיה לאור הנר הנוסף שהוא ידליק. המשתבר מוסיף שמעיקר הדין, מכיוון שיש לו נר השולחנו, כמו שמבואר לעיל בסימן תוף ריש עין א' סעיף א', שבזמננו שמדליקים נרות בפנים אז צריך נר נוסף, על קופוני, מכיוון שיש לו נר נוסף השולחנו זה מספיק, אבל בכל זאת נהגו להוסיף ולהדליק נר נוסף די שאם הוא ישתמש בנרות שבחנוכיה אז זה יהיה לאור אותו הנר. אבל מוסיף הביאור הלוכה בשם המוגן אברום שגם אחרי שהוא הדליק נר נוסף בחנוכיה אסור לו להשתמש לאור כל הנרות. למה? כי מי שעומד מהצד וראה אותו שהוא משתמש לאור נרות החנוכה הוא לא יבחין שיש שם בעצם נר נוסף, הוא יחשוב שמותר להשתמש לאור נרות חנוכה. אז לכן אסור. משמע מדברי המוגן אברום שבעצם מעיקר הדין, מכיוון שהוא הדליק נר נוסף, מותר להשתמש לאור כל הנרות. יש בעיה אחרת של מאריס עין, אבל יויין בביאור הלוך את דיבור המסחיל יהיה לאור הנוסף, שהוא מביא בשם הבח, שנגד כולם, נגד כל הנרות אסור להשתמש, מעיקר הדין. על קופונים נמשיך הלאה. נוהגים להדליק נר נוסף, שאם ישתמש לאורם יהיה לאור הנוסף, ומי זה אותו הנר הנוסף? שהוא אותו שהודלק אחרון, ויניחנו מרחוק קצת משאר נרות מצווה. אותו נר נוסף שהוא מדליק, כדי שאם הוא ישתמש יהיה לאור אותו הנר הנוסף, שלא יניח את זה יחד עם נרות החנוכה ממש. למה? המשתבר מסביר כי אם הוא יניח את זה יחד עם נרות החנוכה, אז לא יהיה הקר כמה נרות מדליקים באותו יום. אז לכן שיניח את זה קצת מרחוק משאר נרות מצווה. אומר הרמור, במדינות אלו אין נוהגים להוסיף נר. לא נוהגים להוסיף נר נוסף, אלא מניח אצלם השמש שבו מדליק את הנרות. את אותו שמש שבו הוא משתמש להדליק את נרות חנוכה, אותו עצמו הוא משאיר שם ליד הנרות, והוא עוד דפי. ככה זה עדיף יותר מאשר להדליק נר נוסף. למה ככה זה עדיף יותר? המשנבור מסביר שעל ידי שהוא מניח את השמש בתור נר נוסף, אז יש בזה הקר לבני הבית שזה לא ממניין הנרות. ויש לעשותו את אותו שמש שהוא מניח עם הנרות, יש לעשותו יותר ארוך משאר הנרות. למה? למה צריך לעשות אותו ארוך יותר? שאם בא להשתמש, ישתמש לאותו הנר. המשנבור מסביר שכיוון שאותו נר גדול יותר, אז אם אלה אם הוא יבוא להשתמש לאור הנרות, עיקר תשמישו יהיה מאותו נר הגדול. נקראת המשנבור ספקות י"ד, ונוהגים להדליק נר נוסף. פירוש, מלבד הנר שמניחים על השולחן, נוהגים להדליק נר נוסף. ביום השלישי מדליקים 4 נרות, ברביעי 5 נרות. מה הסיבה שמדליקים נר נוסף? דחוששים, כיוון שמדליקים בפנים, אולי השתמשו בנרות של חנוכה ולאו הדעת היו? אז לכן מדליקים נר נוסף, כדי שלא יצא מכשול שהוא ישתמש לאור נרות החנוכה. אבל מעיקר הדין נוסף, למה? כיוון שיש לו נר על שולחנו, אין צריך להדליק נר נוסף. ספקות נתסבוב, שאם ישתמש, ואין במוגן אברום שלכתחילה אין להשתמש אצל כולם יחד כי אם לאור הנוסף, או להשמש בלבד כשהוא אחד בפני עצמו. דהרואה יאמר, אם הוא ישתמש לאור הנרות, הרואה יאמר לצורכו ידליק כולם, דלפעמים אדם מדליק כמה נרות, אז לכן, לכתחילה אין להשתמש אצל כולם יחד רק לאור הנר הנוסף.
ויניחנו מרחוק קצת משאר נרות מצווה, כדי שיהיה הקר כמה נרות מדליקים באותו יום, ולא יחשבו עמהם, אז לכן שלא יניח את זה ממש עם הנרות, אלא יניח את זה בצד. בשרצים יש כאן טעם נוסף, לכן צריך להניח את הנר הנוסף בצד, כדי שאם הוא יבוא להשתמש לאור הנרות, אז יהיה הקר שהוא משתמש רק לאור השמש בלבד. מניח אצלם, וטוב שלבד זה יניח נר על השולחן, גם נר על השולחן וגם עוד נר אצלם. השמש שבו, לפי הרמו לא מדליקים נר נוסף, אלא את אותו שמש, אותו שמש שבו הוא הדליק את הנרות, אותו הוא מניח בתור נר נוסף. ואפילו רבים המדליקים, כיוון שכל אחד מניח נרותיו במקום מיוחד, צריך להניח שמש אצל כל אחד ואחד. ואפילו יש נר על השולחן, דשמה ישתמש על הנרות. כלומר, אף על פי שרבים מדליקים, אבל מכיוון שרבים מדליקים במקומות שונים, לכן צריך להניח אצל כל אחד ואחד נר נוסף. מה שם בדברי המשנה ברורה, שאם כולם מניחים באותו מקום ממש, אז מספיק שמש אחד לכולם. עוד יפתפי, עדיף יותר שהנר שבו הוא הדליק את הנרות, אותו הוא יניח בתור נר נוסף. למה? למה זה עדיף יותר? דבזה מוכח בהדיה לבני הבית שאינו ממניין הנרות, ויעשה את אותו נר ארוך יותר. למה? דכיוון שהוא גדול עיקר תשמישו ממנו, והוא הדין עם העמידו גבוה קצת משאר הנרות, שפיר דומי, לא צריך דווקא שהנר יהיה ארוך, הוא הדין אם הוא מניח אותו במקום גבוה, זה גם טוב.